ברוכים הבאים ליישוב שלנו, ניצנה, בלב הנגב. קוראים לי עומר, אני בן 29. אני גר בניצנה, נשוי לאמילי. שאני ואמילי ישבנו וממש חיפשנו לאיזה מקום אנחנו רוצים לקרוא בית. רצינו להיות חלק מגיבוש חזון, רצינו להיות חלק מגיבוש של המקום שנחיה בו, רצינו להשפיע על המרחב הזה. אנחנו פה בניצנה 16 משפחות שחיות ביחד בשכונה אחת. יש פה משפחות מוונצואלה ועד צרפת. כל אחד שהגיע לפה הגיע עם סיפור אחר לגמרי. ממשפחה שהגיעה לפה במקרה דרך עבודה, חבר'ה שהיו בשליחות בתאילנד ובפולין וחזרו לישראל ונשארו פה והתאהבו. הקהילה החינוכית שלנו מספקת לילדים אפשרות לצמוח ולגדול בתוך סביבה של טבע וחיבורים, אם זה בחווה החקלאית, אם זה באין ספור מפינות מצפה בפרגולות, אם זה בלצאת לטבע. מה שמייחד אותנו כקהילה היא התחושת ייעוד ושייכות שלנו לבנות עתיד טוב יותר לנו, לילדים שלנו, למשפחות שלנו, ואני חושב גם במקום מסוים לאזור הזה ולנו בכלל, כאזרחים בישראל שרוצים לחיות בסוף באיכות חיים טובה, שרוצים לגדול ולגדל את הילדים שלנו במקומות שנוכל לחיות בהם, קצב נורמלי ושפוי, ועם חינוך איכותי ועם קרבה לטבע, ולשמור עליו עד כמה שאנחנו יכולים. ובאמת ליצור את הערכים שלנו פה בעצמנו.